ערב טוב עם ישראל, יום שישי, ערב שבת קודש, פרשת משפטים. והנה פרשת שבוע שלנו, אחת המצוות הנפלאות, מצוות הלוואה, להלוות לחבר, עם כסף תלווה את עמי את העני, עמך לא תהיה לו כנושה. חז"ל אומרים שאף על פי שכתוב פה אם, זה לא אם, אלא זה מצווה. עם כסף תלווה את עמי את העני, עמך, כן? לא תהיה לו כנושה. יש מצווה לתת הלוואה, וחז"ל אומרים במסכת סוכה שמצוות הלוואה היא יותר ממצוות הצדקה. יותר ממצוות צדקה. למה? מצוות צדקה, קודם כל, האדם שמקבל אותה הוא מתבייש. בהלוואה האדם לא מתבייש לקבל, כי הוא יודע שהוא מחזיר. ב', מצוות הצדקה היא רק לעניים, ואילו ההלוואה היא בין לעשירים ובין לעניים, גם עשיר לפעמים זקוק להלוואה. לכן רבותיי צריכים לדעת שיש מצווה גדולה להלוות, אבל צריך לדעת גם למי להלוות. אם אני יודע שיש אדם שאני אלווה לו ואין סיכוי שהוא יחזיר, אין שום מצווה להלוות לאדם כזה, שום מצווה לא. אלא אם כן אתה מוכן לזרוק את כספיך, זה משהו אחר, מוכן לתת לו את זה בתורת מתנה או בצדקה, אבל אתה יודע שאתה רוצה את הכסף חזרה, אתה יודע שהוא להחזיר לך, אין שום מצווה להלוות לאדם כזה. אדם שיודעים פה שהוא לא אמין, שהוא שקרן, אין מצווה לעבוד לו. אבל אדם שאתה יודע שהוא יש לכל אחס, הוא יחזיר, הוא מסוגל להחזיר, הוא איש טוב וישר, למה שלא תלווה לו? יש לך את האפשרות לנצל את זה. האפשרות שלך לתת הלוואה זה דבר גדול. לכן רבותיי, אחד ואחד מאיתנו שיש לו כסף, יש לו ממון, ישתדל לעשות איתו חסד, עושה איתו מצוות, עושה איתו מעשים טובים. יודע שזה הקיום של הממון שלו. זה מה שיחזיק אותו. בעולם הזה או בעולם הבא? כסף תלווה את העמי, את העני, עמך לא תהיה לו כנושה. אחד הפירושים הנפלאים אומר, כסף תלווה את עמי. אתה רוצה ללוות כסף את עמי, בפני אנשים תלווה, כדי שיהיה עדות. אבל את העני, אתה רוצה לתת להעניק צדקה עמך, רק אתה והוא, שלא יתבייש. צריך מאוד להיזהר שלא לבייש ולא לפגוע בבני אדם. הקדוש ברוך הוא יעזרנו, נזכה כולנו באמת לקיים מצוות בגופנו ובממוננו. נזכה לכל הטוב ומובטח לצדיקים לעתיד לבוא, אמן ואמן.